שלום וברכה לכל חיילינו ובוגרינו וידידינו. כולכם אתם ברוכים יהיו באשר אתם. אנו השעות הולכים לקרוא בעזרת השם את פרשת בהעלותך, ככה אחרי חג שבועות שקיבלנו עלינו את התורה מחדש והתקדשנו בקדושת התורה ושמחת התורה. אנחנו ממשיכים הלאה בפרשת בחומש במדבר, להמשיך במסע המדבר של עם ישראל 40 שנה עקות בדור. ופרשת בהעלותך פותחת לנו איזשהו צוהר לחייהם של הכהנים והלוויים בבית המקדש. הפרשה פותחת בפסוק בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, וידועים דברי רש"י. למה נסמכה פרשת בהעלותך אל פרשת הנשיאים, פרשת הנשיאים שסיימה וחתמה את פרשת נשוא? כיוון שאהרון הכהן חלשה דעתו, הוא ראה שכל הנשיאים הביאו קורבן לבית המקדש, למשכן, וכל אחד הביא את קורבנו ואת חלקו, וחלקו של אהרון לא היה שם בתור נשיא שבט לוי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל דאגה, שלך גדולה משלהם. אתה תזכה בכל בוקר להיטיב את הנרות, להדליק את המנורה, לקום כל בוקר בחריצות ולהעלות את אור המנורה בבית המקדש. הרמב"ן במקום כאן מעריך שבכלל זה ככה סימן לבאות לכל משפחות הכהונה שיבואו, מזכיר אפילו את בית חשמונאי, שיבואו וידליקו את המנורה מחדש ויעירו את אור המנורה. לאחר הפתיחה של פרשת בהעלותך, התורה ככה מתארת לנו את כוחם של הלווים, את תפקידם של הלווים במשכן, ובהמשך בעזרת השם גם בבית המקדש. והתורה אומרת לנו פסוק ככה מאוד מעניין ששווה לשים לב אליו. אומרת התורה כך, וידבר אדוני אל משה למור, זאת אשר ללווים, מבין 25 שנה ומעלה, יבואו לצבות צבא בעבודת אוהל מועד, ומבין 50 שנה ישוב מצבא העבודה. פנסיה בבית המקדש מגיעה כבר בגיל 50. בגיל 50, הלוי יוצא לפנסיה. מה זה גיל 50? גיל 50 זה צעיר מאוד. איך בגיל 50 הלוי מפסיק לעבוד בבית המקדש? מה? הוא בשיא כוחו, בשיא עבודתו. השפת אמת ככה מתייחס לפסוק הזה ומביא מדרש. שהמדרש מתאר את כוחם של הלוויים בשירה, בנגינה, בקדושה, ברוחניות שהם משרים בבית המקדש. כשיהודים יגיע לבית המקדש, אז כמובן זה לא רק הקורבן שאותו הכהן מקריב וכל הקורבנות לכל סוגיהם. הלווים שיושבים בבית המקדש עם הנגינה, עם השירה, מקבלים כל יהודי ככה עומדים בשער, כל יהודי שמגיע פוגש את הלווי בכניסה לבית המקדש. ואומר המדרש שבגיל 50 אמנם הלוי יכול לצאת לפנסיה, אבל אם הוא רוצה, הוא יכול בגיל 50 לעמוד בשער, וזה היה התפקיד שלו, לעמוד בשער. לעמוד בשער זה תפקיד, כן, זה השינגי, זה התפקיד לכאורה הכי פחות, מה, מהמקום של הנגינה והשמחה לעבור לשער, זה נראה ירידה ברמה, בתפקיד, וזה מה שיעשה לוי בגיל 50. מבאר השפת אמת שהיופי של השער זה הפוך על הפוך. דווקא הלוי שיעמוד בשער ויקבל את כל היהודים שמגיעים לבית המקדש, הוא כבר יודע מה קורה שם בפנים, הוא יודע מה קורה בבית המקדש. הוא יודע לכוון, הוא יודע לרומם, הוא יודע לומר לכל יהודי, ככה לחזק אותו לקראת הכניסה לבית המקדש. כל אחד לפי עניינו. זה בקורבן עולה, וזה בקורבן חוטאת, וזה בקורבנות החגים. וכל אחד לפי עניינו. זה תפקיד חשוב מאוד. בכניסה למשכן, בכניסה לבית המקדש, יעמוד הלוי ויחזק, וירומם, ויחבר. יש לו כבר ניסיון, הוא יודע מה קורה שם בפנים. אז לעמוד בשער זה תפקיד מאתגר, חשוב ומשמעותי. שנזכה בעזרת השם, נשמח בבית המקדש, שבת שלום ומבורך.